פשוט הקהל הקדוש נדבר מעט בעניין הריבות ובעניין חובת ההודעה של כל אחד בכל מה שקורה לו. אברהם אבינו אומר לו הקדוש ברוך הוא, לפני שהוא מחריב את סדום ועמורה, ואדוני אמר המכסה אני מאברהם אשר אני עושה. אני עושה דבר גדול, אני לא אעדכן את אברהם. למה אני צריך לעדכן את אברהם? אברהם עכשיו נמצא ביזדים, נמצא במוסיוף, נמצא לומד בפורת יוסף. מה מעניין אותו מה קורה עכשיו בסיני? מה מעניין אותו מה קורה עכשיו בים המלח? יש שם בתי מלון. מה מעניין אותו? אלה עשו עבירות שישלמו. אלה חטאו שיחיו את החיים שלהם. לא ולא. אברהם אבינו מה שעשה אברהם יכל לדאוג לפינה הקטנה שלו. אבל כל העניין של אברהם אבינו זה לעמוד ולהפיץ את האמונה של הקדוש ברוך הוא בעולם, כי הקדוש ברוך הוא טוב ומדרכו של הטוב להיטיב, והוא לא רוצה. לא אכפוץ במות המת. כי אם בשובו מדרכו וחיה. הרי אדם, אבא שלו מנכ"ל חברת חשמל נאמר. הוא לוקח, דבר שאסור לעשות. לוקח ברזל, מכניס לחשמל. מתחשמל. הוא צועק, מה זה, איך זה קרה, אני עכשיו תובע את החברה ב-100 מיליון דולר. הרי דבר כזה כמעט נהרג. מה, וגם יותר מזה, גם אבא שלי מנכ"ל חברת חשמל. איך הוא לא מתבייש לעשות לי דבר כזה? מה, אבא שלי, הוא אוהב אותי? אביו מחבק אותו ומנשק אותו, אומר, אתה מוזמן לתבוע את החברה שלי, אין לך בעיה. אבל אני אוהב אותך. אז למה התחשמלתי? כי זה החוקים שחוקקתי. חוקקתי חוק שאם אתה לוקח ברזל שמעביר את המתח, מעביר את החשמל, ואתה מכניס לתוך השקע, אתה תתחשמל חלילה. אותו דבר הקדוש ברוך הוא קבע חוקים בעולם. יש מציאות שעל כל מעשה טוב שעושים, המעשה הזה מסוגל להציל את העולם. היום יושבים בחורי ישיבות, לומדים בישיבה. הם חושבים שהקדוש ברוך הוא רק רואה אותם. יושבים, לומדים, שומרים מצוות, שומרים את הברית, שומרים את העיניים, שומרים את הקדושה, לומדים גמרות, הוויות, אביי, רבה, לומדים מה אמר הריטב"א, מה אמר הריף, מה אמר הראשונים, האחרונים, מה אמר רש"י. עמלים בתורה, הם מסתכלים ימינה ושמאלה, מה הם רואים? עוד 20, 30, 40, 50 בחורים בבית מדרש, מה הם עוד רואים? הם רואים את המשגיח, מה אתם רואים? ראש ישיבה, מה אתם רואים? הם רואים איזה מישיב. כמה אברכים שמשיבים על שאלות שיש להם. אבל הם לא רואים את הכל. אם היה להם עיניים לראות, הם היו רואים עכשיו שבעולם העליון, הם עומדים מצד אחד, ומצד שני, בן כמה אתה? בן 15? מראים את כל הנערים והנערות בני ה-15. מה הם עושים עכשיו? יש עכשיו בן אדם בגואה, יש עכשיו בן אדם בחוף הים, יש עכשיו נערים ונערות בטיול שנתי, מי יודע מה קורה שם. הוא לא מבין הבחור הזה, שבמציאות שהוא עושה, הוא ערב על נשמות של אנשים אחרים. יושב יהודי בתיקון חצות בלילה, ומתחיל להגיד תיקון חצות על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו, בזוכנו את ציון, תזכור מה היה לנו, וחרפתנו, ונחלתנו הייתה לזה, בוכה ובוכה ובוכה. הוא חושב, מה הוא רואה? הוא רואה את הילדים שלו ישנים במיטה. מה הוא רואה? ארון ספרים. מה הוא רואה? הוא לבדו, מתפלל. הוא לא יודע. ברגע זה לא נעים לי להגיד, יש אנשים מסתובבים בכל מיני מועדונים. יש אנשים שחוטאים ברגעים האלה. אילולא הבכי שהוא בוכה, הכל היה נחרב בבת אחת. אבל הוא לא רואה כלום. מסביר הזוהר שיש מלחמה רוחנית בשמיים. בין שרו של יצחק לשרו של ישמעאל. בין הזכויות של עם ישראל, חלילה וחס, לעבירות של עם ישראל. היהודי הזה שמקבל שכר, מסבירה הגמרא בקידושין, הוא לא רק מקבל שכר על מצווה שהוא עשה, הוא גם מקבל על כל הדור שלו, על כל העבירות שיש בעולם, על כל מה אנשים אחרים עושים. יושבים פה יהודים יראי שמיים בית כנסת מוסיוף, יושבים, קוראים תהילים, קוראים חוק לישראל, לפעמים מתעייפים וכן הלאה, כל... אבל הוא לא מבין, הוא לא מבין. המהלך הוא לא רק מהלך עליך. ברגע שאדם מקדש שם שמיים,
והוא עושה דברים גדולים בשמיים, הוא מחפר והוא משפיע על כל הדור. הרי מה זה ישראל ערבים זה בזה? אנחנו מתפללים תפילת יחיד, רק בלשון יחיד? לא. אחד מתפלים במניין. 10 אנשים, יש להם עוצמה. הדבר הבא, לא מתפללים בשון יחיד, מתפללים בשון רבים. לא אומרים, לא אומרים, רפא אותי השם. לא אומרים, סלח לי השם. לא אומרים, שמע את קולי השם. אלא שמע קולנו, סלח לנו, רפאנו. תרפא עכשיו בחור שלא מרגיש טוב. שמעתי בחור אחד, אבשלום בן תמר. ותמר בת נירה, ילדה קטנה בחברון שנפצעה. ועופר בן טובה, יהודי יקר מאוד, שהגיע לשם וגם הוא נפגע. ואתה מזכיר את השמות שלהם. גם שאתה אומר רפאנו ולא הזכרת את כל השמות האלה, אתה כולל בנשמתך את כולם. איך כתוב? האומה הישראלית, נשמה אחת בגוף הרבה. נשמה אחת, כולנו אותה נשמה. אבל בהרבה גופות נפרדים. דמיין לעצמך נשמה ענקית שנקראת נשמת ישראל, אין לה יד אחת, אין לה רגל אחת, אין לה ראש אחד. יש לה את כל 6, 7, 10 מיליון יהודים בעולם, הם כלולים בתוך אותה נשמה. אבל יותר מזה, ישראל באומות כמו לב באיברים. איפה מושפעים הגויים אומות העולם? על זה נאמר, ישראל באומות כמו לב באיברים. הלב הוא מאוד נסתר. הלב שלה בימין. הלב הוא מאוד נסתר. הלב. והלב הזה פועם. הלב הזה מאוד רגיש. אבל הלב משפיע על הידיים, על הרגליים, על העיניים, על קצות הרגליים, על כל הגוף של האדם. אותו דבר עם ישראל. עוד דבר, יכולים להיות 2,000 אנשים. 7,000 אנשים. עכשיו יגידו לי, בוא תעשה קידוש. סברי מרנן, ברוך אתה השם, בורא פרי הגפן. כולם אומרים אמן. יכולים לאכול, יכולים לשתות. הוצאתי אותם ידי חובה. אני יכול להניח תפילין, ואתה מכוון לצאת ידי חובה, אני מברך, ואתה יוצא ידי חובה. אני תוקע בשופר, שומעים אותי 7,000 איש, אני מוציא את כולם ידי חובה. אני מדליק נר חנוכה, מוציא את כולם ידי חובה. נכון, יש עניין, נר ישו בתוך, אנחנו גם מאוד קרובים לחנוכה בעזרת השם. אבל אדם מוציא את כל הבית שלו, ואם אין לו מקום, אז הוא יכול גם להוציא אחרים. אדם עושה מצווה, מוציא אנשים, איך יכול להיות? אני משה, אתה דוד, את שרון, אתה יואל, אתה אהרון, איך יכול להיות? כן יכול להיות. כי האומה הישראלית היא נשמה אחת וגוף הרבה. כי עבדך ערב את הנער, אמר יוסף, אמר יהודה ליוסף, על בנימין. עבדך ערב את הנער, ראה את זה יוסף אבינו, את הערבות שיש בעם ישראל פרץ בבכי. לא יכל להתאפק. אמר, הוציאו כל איש מעליי, לא יכל. הנה העם הזה חוזר למציאות האמיתית שלו. כולנו ערבים זה בזה. לפעמים, לא נעים לומר שלא יקום פעמיים צרה, אבל מלחמה זה אותיות הלחמה. פתאום במלחמות כולם מאוחדים. פתאום במלחמות כולם דואגים. כולם כואבים, כולם מחוגשים, כולם, הלב שלהם משועבד כלפי מעלה. הערבים הופכים אותנו להיות ערבים. הצרות שעושים לנו פתאום הופכים אותנו להיות כולנו מאוחדים בבת אחת. זה לא נכון. זה טעות גדולה מאוד. לא צריך חלילה וחס שיהיה לנו צרה בשביל להתעורר לקדוש ברוך הוא. צריך גם בשגרה לדעת את המציאות הגדולה שהשם נתן לנו. נתן לנו אפשרות להיות קרובים אליו, לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך שובע, מתוך שמחה, מתוך שלווה, השקט ובטח. זה שמחה הכי גדולה שיכולה להיות. ודאי שאדם נמצא בסכנה, כולם. אני פעם ביקרתי בפולין, באושוויץ. היה איתנו ניצול שואה. ואני לא רוצה לומר לשון הרע חלילה, אבל היה הדרכה של אחד הארגונים. הם היו מדריכים שם ביד ושם, אני הייתי שם. וטוב, עמדנו שם בבירקנאו, ליד הבלוקים. שם הכל שם שבור. שרידים של הבלוקים. ואז אותו ניצול שואה
התעצבן, ובצורה מאוד פרובוקטיבית, צעק על אותה מהדרכה שהייתה, של אחד הארגונים להנצחת השואה בארץ, ואמר להם, אתם לא מתביישים? אני כבר הולך איתכם כמה ימים פה בפולין, לא סיפרתם על מסירות נפש, לא סיפרתם על הנחת תפילין, לא סיפרתם איך שמרנו שבת במסירות נפש, איך חגגנו חגים, איך עשינו קר, כלום לא הזכרתם דבר אחד. והלך הצידה, כעס. הלכו, דיברו איתו, הרגיעו אותו. הוא אומר, אני רוצה להגיד לכם. יהודים שלא היו מניחים תפילין אף פעם, יהודים שלא היו יראי שמיים אף פעם, פתאום פרצה המלחמה, הפכה אותם להיות הכי קרובים לקדוש ברוך. יש כאלה שהרחיקה אותם, לבחירה חופשית של האדם. אבל יש כאלה, היו מחכים בתור. אומר, היו שני תורות. היה תור אחד, להניח תפילין של יד. תור שני, להניח תפילין של ראש. אני לא יודע אם עשינו את זה כמו ההלכה, אבל היינו כבר מתחילים ב-4 בבוקר, תוך כדי שמתארגנים למסדר אפל, מסדר בוקר של הגרמנים. היה תור אחד הולך, מניח תפילין של יד. תור שני, מניח תפילין של ראש, עם ברכה. יום אחר כך הם מתחלפים. אומר, היינו מנסים למסור נפשנו בשביל לשמור מצוות, כאלה שהיו רחוקים. במחנה טרבלינקה, היה שם ג'ון איוון דה מניוק, שם הרשעים מרכב. שמו שם, בשביל לקנטר את היהודים, פרוכת של ארון קודש. היה כתוב על הפרוכת, זה השער להשם צדיקים יבואו בו. הם חשבו, ישברו את עם ישראל. הם חשבו, האנשים יראו את הפרוכת, זה פרוכת של בית כנסת, ומשם נכנסים את תאי הגז ושורפים אותם. אנשים ישברו. לא, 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 לא. היו אנשים שהיו רחוקים, אבל שהיו נמצאים בסכנה, ידעו בדיוק מי להתפלל. שראו את זה, אמרו בליבם, נכון, אני מעדיף להיכנס דרך השער הזה, זה השער להשם. ובזה צדיקים יבואו בו. זה השער שצדיקים יבואו בו. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר עליו, ואדוני אמר מאברהם, ואדוני אמר המכסה אני מאברהם, אשר אני עושה. איך אני יכול להחריב את סדום ועמורה? אני חייב להגיד לאברהם. ומודיע לו הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם זעקת סדום ועמורה, כי רבה וחטאתם, כי כבדה מאוד. במה הם חוטאים, באיזה עבירות נוראות, באיזה פריצות, באיזה גזל, באיזה גילוי עריות, חוסר הכנסת אורחים, איזה עושק, איזה רצח. צעקתם עלתה עד השמיים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו, לקדוש ברוך הוא, ויאמר האף תספה צדיק עם רשע. יש גם צדיקים בעיר הזאת. אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר, האף תספה ולא תיסע למקום למען ה-50 הצדיקים, אשר בקרבה, יש שם 50 צדיקים לפחות. עיר שלמה של כמה עשרות אלפים של אנשים, 50 צדיקים זה בית מדרש שלם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני לא אחריב את סדום אם יש 50 צדיקים. אם אמצא בסדום 50 צדיקים בעבור העיר, בתוך העיר, ונסעתי לכל המקום בעבורם. בעבורם יש שם את אותיות ערב. אלה הצדיקים האלה, הם יכולים להציל את כל סדום. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, אברהם, ריבונו של עולם, אומר לו אברהם, אז חסר 5. בסדר. על, על, על קטנות נתווכח, עם מעם או בלי מעם. כן, לא נורא, אז חסר 5. אולי יחסרו 50 הצדיקים 5, התשחית ב5, בגלל 5 שחסרים תשחית את כל סדום? אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא. אני לא אשחית אם אמצא שם 45, אין גם 45 הצדיקים. אומר, אתה יודע מה, טוב. אז חסר עוד 5. אבל יש 40 צדיקים לפחות? אומר לו, לא אשחית אם יש 40. בסדר, אז אין 40. אולי מצאו שם 30? ויאמר, לא, אסיים, אמצא שם 30. אז הנה, הועלתי לדבר, ריבונו של עולם, בסדר, אז אין 30. אולי מצאו שם 20 צדיקים? 2 מניינים?
אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אני לא אחיבי מיושע מישראל. אז יש עשרה. עונה לו הקדוש ברוך הוא ויאמר, לא אשחית בעבור העשרה. בעבור אותיות עריבים, ערב. גם אם יהיו עשרה אני לא אשחית. מפה אברהם מסתובב, והקדוש ברוך הוא שולח מלאכים לשלח את לוט, והם מחריבים את סדום. עד היום מסבירה הגמרא, מסביר גם רש"י, אתה נוסע על כיוון סדום, רש"י כותב, ארבעתם היו יושבות בסלע אחת, והקדוש ברוך הוא הפכם מלמעלה ללמטה, שנאמר בחלמי שלח ידו. הרי מה ראה לוט? הוא ראה את כל כיכר הירדן. כיכר הירדן כפירושו, כותב רש"י, כיכר מישור כתרגומו. מה, וכולו היה גן ירק. אז זה היה המקום הכי יפה. היום אתה יורד לירדן, היום אתה יורד לסדום, איזה מישור? בקעה ענקית. הים הכי נמוך בעולם. הים הכי נמוך בעולם זה ים המלח, ים המוות. ים המוות. יגידו לך עכשיו, איפה אתה מעדיף לגור? בהר, תל אביב, רמת השרון, הרצליה או בסדום? בטח שברמת השרון ובהרצליה. רעננה זה משהו אחר, אבל בטח שאני מעדיף לגור שם. כי פעם סדום לא הייתה כך. פעם סדום, אומר רש"י, הייתה פלטה אחת. הערים היו מחוברים. והקדוש ברוך הוא ארוכה אחת, והקדוש ברוך הוא... איך? גם ירוקה. ירוקה ועם מעיינות. נכון? מעיינות ומתיקות. כל אחד המקום הכי יפה שיש. אבל מה קרה? היום קוראים לזה השבר הסורי-אפריקאי. ראו שהכל נפקע בבת אחת. הכל נפקע, אתה רואה עד היום את העניין הזה שקרה בפרשה. עכשיו בוא נגיד, הפיכה, הפיכה, הם כולם אל עמק הסדים, שם נהיה ים המלח, כן. כל האירוע הזה, זה נהיה מקום נמוך מאוד. ודרך אגב, זה גם פלא שיש פה ים מלח. זה נס. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הדבר הזה הוא טוב לעם ישראל. יש קוראים למלח הזהב הלבן. יש מקומות בעולם, אין מלח כמו כאן. הכל פה, ארץ ישראל יש בה הכל. ארץ חמדה. חומדים אותה כל אומות העולם. הראה לי אחד כמה אומות העולם יום ולילה מתכננים איך להשמיד את עם ישראל. שם בכל המקומות בעולם יש כל מיני ארגונים שרוצים להעלים אותנו, יש להם מפות ענקיות של ארץ ישראל. זה בחדרים שלהם, זה יגיע היום שאנחנו נעלים, הם לא יצליחו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, מציל אותנו, אנחנו רואים את זה, אנחנו כבר נדבר גם על זה. לענייננו, תארו לכם, שלא היה עשרה, כמו שבאמת לא היה. אבל היה תשעה. היה תשעה. תשעה צדיקים גרים בסדום. אברהם, יצחק, יעקב, דוד, אהרון, שלמה, יוסף, כמה? תשעה צדיקים. הקדוש ברוך הוא מחריב את סדום או לא? מחריב. מחריב, תשעה. עשרה הוא יחריב, תשעה יחריב. עכשיו, שנייה רגע. בן אדם יושב בבית הכנסת בסדום. בן אדם יושב באיזה קרוון, שותה תה, שומע שיעורי תורה במוסייב של סדום, לא יודע, של אז, שומע, תשעה אנשים. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, תשמע, אני קורא לכם את זה בפנים, לא אשחית בעבור העשרה, אין עשרה, אבל יש תשעה, ישחית. פתאום עובר איזה יהודי אחד, אז לא היה יהודים כמו היום, אברהם אבינו אבי האומה. עובר איזה אדם אחד, שואל אותם, תגידו לי, מה אתם עושים? אנחנו תשעה אנשים. ואנחנו קיבלנו על עצמנו להיות אנשים מוסריים יותר. ואנחנו שומרים שבעת מצוות בני נוח, ומתנהגים יפה אחד לשני, ולא גוזלים, ואנשים טובים. הוא אומר, אתם יודעים מה, אני רוצה להצטרף אליכם. ונכנס עוד אחד, נהיה עשירי. איך שאברהם אבינו הולך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, עצור, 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 אברהם, כן, קבל תיקון, קבל תיקון.
יש 10 צדיקים בסדום. אני לא מחריב את סדום, הכל בסדר. הם יכולים להמשיך לחיות. יש 10 שמצילים אותם. יש לי כמה שאלות. אחד, הצדיק הזה שהוא בזכותו כל העולם קיים, הוא יודע מזה משהו? הוא לא יודע מזה כלום. הוא קוראים אותו צדיק יסוד העולם. כמו אבני יסוד שבונים בניין, הוא האבנים של היסוד שהעולם קיים בזכותו. הוא לא יודע כלום. הדבר הבא, האנשים יודעים שהוא הציל אותם? לא. יכול להיות שהם צוחקים עליו. משתמט, פינגווין, דוס, דרוס כל דוס, לא יודע מה, אומרים לו, לא עשית כלום. לך לעבוד, פיראטי. אף אחד לא יודע ממנו כלום. אבל היהודי הזה, האדם הזה, האזרח הזה, עליו עמד כל העולם כולו. רבותיי, אנחנו עברנו שבוע שעבר דבר גדול מאוד. היה קידוש השם גדול מאוד בעולם. היה קידוש השם גדול מאוד בעולם, כי הגיעו מיליונים של יהודים עם כיפות ובלי כיפות, צבעים אדומים ושחורים וסרוגים ואמרו השם הוא אלוקים. למה השם הוא אלוקים? כי המלחמה לא הייתה על משהו אחר. המלחמה הייתה אם יש שבת או לא שבת, אם יש תחבורה ציבורית לא תחבורה ציבורית, אם יהיה משרד הדתות לא יהיה משרד הדתות, יהיה תמיכה באברכים לא יהיה תמיכה באברכים, יהיה תורה בארץ לא יהיה תורה בארץ, יהיה קדושה לא יהיה קדושה. זו הייתה המלחמה, לא מלחמה אחרת. באו יהודים מכל המקומות ואמרו, אנחנו רוצים מדינה יהודית, אנחנו לא רוצים מדינת כל אזרחיה, אנחנו רוצים תורה בעם ישראל, אנחנו רוצים תורה. גם אנשים שנראים מסורתיים, גם אנשים שנראים רחוקים, מאוד רחוקים, אומרים לך יש לנו קו אדום, אנחנו רוצים תורה. ומי יודע מה היה קורה אם חלילה וחס זה לא היה קורה. כבר באותו לילה היו מחוקקים עוד חוק ועוד חוק. זה לא 4 חודשים ממשלה, ממשלה ל4 שנים. קדימה, נעקור את התורה, נעקור את השבת, נעשה את כל הדברים הכי נוראים שיש. אבל אנחנו לא מודים לבשר ודם. הפתרון הוא לא פתרון לא של פוליטיקאים ולא, אנחנו עשינו כי הקדוש ברוך הוא אמר לנו צריך לקבוע, יגידו לכם גדולי הדור על ימין שהוא שמאל והשמאל של ימין, בקולו הם תשמעו, בכל אשר יורוך, זה עשינו. אבל הדבר הבא צריך להודות לקדוש ברוך הוא. מחר קבעו גדולי הדור שלפחות כל אחד יעצור ל5 דקות הודיה לקדוש ברוך הוא. נגיד נשמת כל חי. ב8 עד 8:05. במניינים, ברדיו, בכל מיני מקומות, בבית הכנסת, בכל מקום להודות לקדוש ברוך הוא. למה? אומר הזוהר, שאם ישראל מודים לקדוש ברוך הוא על הניסים שעשה להם, אז מוסיפים כוח בפמליה של מעלה. תנו עוז לאלוקים על ישראל גאוותו, והקדוש ברוך הוא משתבח במה שאנחנו מודים לו. איך מתחילים תפילת שחרית? אחרי הקורבנות, הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. הודו להשם זה המילה הראשונה, לא הודו, אינדיה. הודו, אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא. שיחו בכל נפלאותיו, לשוחח בכל נפלאותיו. ואם חלילה וחס לא, אם חלילה וחס יהיה אופוריה, שהיינו כאלה והיינו כאלה וניהלנו נכון, מספיק שהקדוש ברוך הוא נותן במחשבה של 2 מפלגות יתאחדו ביחד. מהצד השני. ועוד 2 מפלגות יתאחדו ביחד, היה קוני, לתת מחשבה לבן אדם. אנחנו לא מבינים כלום. לא בקיאים, רק הכל הקדוש ברוך הוא. שום דבר אין אחרת. לצערנו, כך היה בארץ. שהיה מלחמת 6 הימים, והיה ניצחונות שהם מעל הטבע. איך אנחנו יכולים לנצח את כל ארצות ערב? כולם יצאו נגדנו למלחמה. היו אומרים בבדיחה שהאחרון יכבה את האורות. אנחנו נעלים את כל, את כולם. היו הקריקטורות בעיתונים של ארצות ערב, בטלוויזיה שלהם, ברדיו שלהם, כל ישראל בערבית, היו מדברים בעברית שהיהודים יבינו, המצרים. אנחנו נמחק אתכם, אנחנו נעלים אתכם. לא יישאר פה אף אחד. והקדוש ברוך הוא ריחם עלינו.
ועשה לנו ניסים מעל הטבע. דודי שלח ידו מן החור ומאי ימו עליו. בדרך כלל הקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו מאיתנו. מסתיר הסתרה שבתוך ההסתרה. מסתיר הקדוש ברוך הוא, אבל לפעמים אדם מרגיש דודי שלח ידו מן החור. אדם מרגיש גם לטוב וגם למוטב שהקדוש ברוך הוא מנער אותו. הוא רואה חיוך מהקדוש ברוך הוא. דומה דודי לצבי או לאופר הילים. מה צבי פעמים מגולה ופעמים מכוסה? אף הקדוש ברוך הוא פעמים מגולה ופעמים מכוסה. אדם הולך בשדה, וואי, רואה צבי. רק כמה דקות הוא נעלם. פתאום הולך, רואה עוד צבי. איזה יופי. פתאום הוא נעלם. לא, הוא לא רואה אותו כל הזמן. פעמים מגולה, פעמים מכוסה. ככה אדם רואה חיוך מבורא עולם. אנחנו ראינו חיוך עצום מהקדוש ברוך הוא. לצערנו, בששת הימים, היו אנשים שאמרו, ואני משתמש בלשון עדינה ונקייה, זה הכוח שלנו, זה העוצמה שלנו, הם חלשים ארצות ערב, מי הם בכלל? זרקו את הנעליים וברחו, אנחנו נעיף אותם. סיפר לי אחד מאותה תקופה, שפעם אחת, זו בדיחה שהייתה אחרי ששת הימים, שאמר הרמטכ"ל לדדו, בא לך בבוקר, נצא למלחמה עם מצרים? אמר לו, בסדר, אבל מה נעשה אחרי הצהריים? זו הייתה הבדיחה אחרי ששת הימים. ככה היה אומר לו, הרמטכ"ל, זה הבדיחות של אז. בא לך נצא למלחמה על מצרים, אומר לו כן, אבל אחרי הצהריים מה נעשה? כאילו הם כל כך קלים שאנחנו בבוקר נגמור אותם, אז נהיה פנויים. יש לך עוד איזה משימה לאחרי הצהריים? שעמם לנו, מה נעשה? ואחר כך הראה לנו הקדוש ברוך הוא וגם אמרנו, אין סיכוי שיצאו נגדנו למלחמה. עד שהמצרים ישקמו את חיל האוויר שלהם, וואה, ייקח להם שניים, שלושה עשורים. לא עבר הרבה שנים. יצאו נגדנו לא שמונה צבאות, יצאו נגדנו שתי צבאות, סוריה ומצרים. והרגו לנו ב-18 יום 2,653 חיילים יהודים. 2,653. לא היה בית כמעט שאין בו מת. מה קרה? אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא. לא לראות שום דבר כמובן מאליו. לא לחשוב שבשר ואדם יכולים להציל אותנו. זהו, אחות לנו בבית המלך. אנחנו נהיה מסודרים. לא נכון. לא אחות לנו בבית המלך. צריך לדעת שאנחנו צריכים שאותו שיברון לב שהיה לנו. אותה עוצמת תפילה שהתפללנו ביום הכיפורים, בעצרות התפילות שהיו לנו. את אותה עוצמת תפילה להפנות להשם יתברך, ריבונו של עולם. אנחנו בידיים שלך. אנחנו בידיים שלך. הנה פעם היה לנו... קראו אותו הבולדוזר, קראו אותו, מי שזוכר. מי זה היה הבולדוזר? קראו לו שרון. אמרו, אין לנו מה לדאוג, שלטון ימין. אין בעיה, אנחנו נהיה פה לנצח נצחים. שלטון ימין. כל השלטון ימין הזה, העיף את כל היהודים מגוש קטיף. אני זוכר, בגבעת מרדכי היו הפגנות נגד הבית של מזכ"ל המפד"ל אז. מה, אתה שותף בממשלה? איך המפד"ל אתה? פינו את כולם. אמרו, לא, אל תדאגו. לא יירו טילים, לא יקרה כלום. כתוב, ימינך השם נדרי בכוח, ימינך השם תרעד סואב. צריך שכתוב, ימינך השם נדרי בכוח, שמאלך השם תרעד סואב. עם ימין ושמאל. אלא שעושים רצונו של מקום, השמאל הופכת לימין. רש"י לא כותב את ההמשך. כדרכו, הוא כותב קצר מאוד. אבל מה ההמשך? ושאין עושים רצונו של מקום, הימין הופכת לשמאל. הימינה הופכת שמאלה. שאין עושים רצונו של מקום. צריך לדעת דע מה למעלה ממך. מה שקורה בעולם העליון שיורד לעולם הזה, זה מהמעשים שלנו. אני שואל אנשים, תגידו לי, על מה חרבה ירושלים, בית המקדש השני? ממה חרב בית מקדש ראשון? אומרים לי, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. לא חרבה ירושלים, אלא שחיללו בשבתות. אני אומר להם, שאלתי על מה חרבה ירושלים, תגידו לי. שלא היה לנו עוצמה צבאית, שהיינו חלשים, שלא היה לנו עומק ועתודה, שלא היה לנו, איך כתוב? שהיו 21 עשירים של ירושלים, סליחה, 3 עשירים של ירושלים. הקדימון בן גוריון, בן ציצית הקסת, כלבה סבוע, שהיה להם אוכל לתת ל-21 שנה. לא היה נהיה רעב.
אז על מה חרבה ירושלים? כי שרפו את מחסני התבואה. לא. אלא לא, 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 לא. חרבה ירושלים בגלל הדברים הרוחניים. בגלל גילוי עריות ושפיכות דמים ועבודה זרה וחוסר צניעות ופריצות, חרבה ירושלים של מעלה. שחרבה ירושלים של מעלה, חרבה ירושלים של מטה. לכן זה הסיבה. לכן אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, למה אני אגלה לאברהם אבינו? כי זה התפקיד של כל אחד. מעשה אבות סימן לבנים. עבדך ערב את הנער, אתה לא יכול להיות, לשבת ולהגיד, אני מבסוט מהחיים, טוב לי. רבי יעקב עדס, מורנו ורבנו, המקובל הענק, הוא כותב בספרו פרקי מחשבה, שאדם לפעמים מתגבר עליו יצר הרע, ולא נותן לו ללמוד תורה. מביא לו דמיונות, מביא לו עניינים, מביא לו עייפות. עשר בערב, הוא לא נרדם, הוא הולך למיטה, סופר כבשים. לא יודע, לא יודע מה זה ספור כבשים, אבל ככה אומרים לי. לא נרדם. יכול ללמוד עכשיו עד 12 בלילה, עד 1 בלילה, עד 2 גם לא ירדם. לפעמים בן אדם לוקח כדורי שן, לא נרדם. אומר רבי יעקב עדס, לפעמים מתגבר עליך עץ הערה, אז תגיד לעץ הערה, אני לומד עכשיו תורה בשביל להציל את עם ישראל. אני עכשיו לומד תורה, לא למעני. אני יודע שאני אמנע אסונות, אני יודע שאני אמנע פיגועים, אני יודע שאני אמנע דברים קשים. היה מספר... לא, הוא משתיק אותו, יגיד את זה להשם, אבל הוא משתיק את יצר הרע. זה רעיון ליצר הרע. הוא אומר לו, אם יצר הרע, הוא אומר לו, תשמע, התורה שלך לא כל כך, בסדר, אני מטפל לו, אני מציל אנשים. אני מציל. לא, לא, לא. הנה טוב מאוד. זה בסוף, אדם יודע שיהיה לו את הניסיונות ואת הקשיים האלה. עוד עניין, שנמשיך בעניין הזה. גם לוט, לכאורה היה מכניס אורחים. גם לוט היה מוכן למסור נפשו. אבל בתוך הבית שלו לפעמים הוא לא היה נוח. לפעמים אדם יכול להיות נחמד עם כל העולם. אני שומע אותו מדבר בטלפון, אני אומר לו, נכון אתה מדבר עם אשתך? הוא אומר לי, איך אתה יודע, יש לך רוח הקודש? לא, אין לי רוח הקודש, אבל אתה מדבר עם אשתך. למה? כי אם זה הייתה פקידה בעירייה, אם זה היה, לא יודע מה, סתם בן אדם, היית מדבר איתו יותר בעדינות. אבל אשתך, מה שקרוב אליך, אתה זה. אם היית צריך, לא יודע מה, מגיע לך, הבן של השכן בא אליך הביתה, צריך להגיד לו מוסר או משהו, היית מדבר איתו בעדינות. אבל אם הבן שלך, אתה מוכן לראות בו בטווח קצר, לצעוק עליו, לומר את הדברים בצורה כזאת. זה העניין שהיה גם לילות, היא רצון שנזכה באמת. אז אני מודיע ביום שלישי הקרוב, ב-8 בערב, כולם יעצרו ל-5 דקות, יגידו נשמת כל חי, מחר, כן, יגידו נשמת כל חי וידעו לקדוש ברוך הוא על כל הטוב, 8 בערב, 0-0, כל אחד איפה שהוא נמצא, בבית כנסת שלו, במניין, בלי מניין, ידעו לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שגמלנו, אמן ואמן.